עפר נחמד, שב אצלי על כף היד. שב תנוח, אל תירא, ותעוף בחזרה. פרח נתתי לנורית, קטן ויפה וכחול. תפוח נתתי לנורית, נתתי הכל. נורית אכלה תפוח, פרח זרקה בחצר, והלכה לה לשחק עם ילד אחר. אינני בוכה אף פעם, גיבור אני, לא בכיין. אך למה זה אמא? למה? בוכות הדמעות בעצמן. בוא נרשה לעצמנו לשחק. בוא נרשה לעצמנו להרגיש. בוא נתייחס לחיים כמשחק. לא יותר רציני ולא פחות רציני מכל משחק אחר. לא יותר רציני ולא פחות רציני מכל משחק אחר ששיחקנו בילדות.